3316, דיבק מתל אביב. 1574, נזכר ממשכר. 3065, בתיכון ג'אט. הברית הכחולה. 2231, אולטרונית. 1690, אורית. 1577, סטימפאק, רעננה. אז הקבוצות קיבלו כאן צ'אנס נוסף. סדרת הגמר, אטום משלושה. תצא מיד הדרך. 3, 2, 1, גו! בברית הכחולה עם פתיחת המשחק 45-35 הכחולי 130 שקיעות לסיום הקרב הזה שימו לב 3-3-1-6 הוא עושה את זה 3-3-1-6 משלט השלום הוא עושה רבה מרגל 1877 אז זה החשב קצת משלו הכחולי מדי מובילים 45-36 זה עוד עושה של 1690 עכשיו 1690 מקבל פיזור והולך להתפנות למשימה התקפית מי שלא 3-3-1-6 מגיע להגיע ל-690 עד שפיזור מצוין 96 46 זו התוצאה 3-3-1-6 מקבל נקודה אחת 56-57 זו התוצאה עכשיו פחות מדקה לסיום הקרב הראשון מבין שלושה, אולי שניים בסדרת הגמר הברית הכחולה מובילה צמוד מאוד 9 הפרש, 10 הפרש, זה הכל 10 נקודות הפרש, הכל פתוח עוד 40 שניות הכדור הכחול לא נחשב שוויון 67 איזו דרמה כאן במשחק הראשון בסדרת הגמר 77-67 לזכות הברית האדומה עוד 22 שניות לסיום המשחק הראשון בסדרת הגמר 77-67 לטובת הברית האדומה לא נשאר עוד מספיק זמן הכחולים כדי לחולל כאן מה